שלום לכולם, נעים מאוד, קוראים לי מסעודה. היום אנחנו נלמד איך עושים מרק קובה צהוב. בקובה יש כל מיני צבעים, צהוב, אדום, יש גם בורדו עם סלק. היום נלמד את הצהוב. אז מה אנחנו צריכים? צריכים סולת, 3/4 חבילה וצריכים ג'רש. כן? זה חצי חבילה בקטן הזה. עכשיו תסתכלי פה, מערבבים את זה ביחד, את הסולת ואת הג'רש, וגם שמים קצת שמן וקצת מלח. אני כבר שמתי. עכשיו זה קצת קשה, זה צריך להיות בסק, תסתכלי עליי. זה צריך להיות בסק רך כמו של עושים חלות נגיד. אז תראי עכשיו איך אני מערבבת. אתם עושים ככה, זה צריך להיות רך. למה? שאני אוכל לעבוד איתו. תראי פנים שלי עכשיו. תחשבי קצת, פעם אני, פעם הזה. איזה סלמת, אנחנו ניפטר אותך. זה נכדה שלי. מסלמת אותי. טוב, אז אנחנו, אחרי שערבבנו, אנחנו נותנים לו, רגע, מכות. זה עושה שרירים בידיים. צריכים זה יתפוס אותו, ותן לו קצת לספוג אותו. טוב. אחר כך נכנים מרק. מה יש במרק? מים חמים ואבקת מרק. מה את מסיים? את הפנים שלי או את הרגליים? טוב. מרק, קצת שמים חורקום. רגע, הרבה חורקום. למה זה צהוב? אם לא היה צהוב, לא שמים. קצת, לא קצת, אפילו הרבה, לא לצחוק. קורקום. אני אשים ככה 2 למנוסה, אותה סובה. קצת שמתי כבר מקודם ברח לי, איך קוראים לזה? פפריקה. לא לצחוק. פפריקה ומלח קצת ואבקת מרק מי שאוהב. יש כאלה אומרים שזה לא בריא, אז לא חייב. טוב, אחרי שמתי את זה, יש לי פה את הבשר. עכשיו אני אסביר, תסתכלי עליי. מרק קצת ויותר הרבה אותי. טוב, זה שמים את הבשר עם חתיכות של בצל. מספיק, משחקה אותי גם כן. וחתיכות של אורז. למה? זה תופס את כל הבשר וזה. עכשיו זה בשר של הודו, אבל אפשר גם פרה, מה שאתם רוצים לשחוט, תשימו בפנים. טוב, אז זה שחטנו הודו. סתם, זה קשה, אני לא שוחט בעצמי, מה פתאום. טוב, עכשיו איך עושים את הכדור? צריך בתוך הבשר לשים, בתוך המרק לשים בשר. בשר קצת זה נותן טעם. מתי חותכים? לא חתיכות קטנות, ככה כמו חתיכות שכאילו סוסים הולכים לאכול את זה, סתם. טוב, שמים במרק. יופי. עכשיו קצת מערבבים. תראי את המרק. רואים? מרק, לא חשוב. מרק, כמו שכל אחד עושה, מרק לא חשוב. מרק זה מרק. עכשיו מגלגלים את הקובה. אני עושה עיגול, כדור כמו גודל בערך בינג פונג. כמו שמשחקים. עושה חור, תסתכלי מקרוב. תראו, אחרי שעשיתי עיגול, אני עושה לו מין גומה כזאתי, מגלגלת בדלק, לוקחת חתיכה של הבשר, כן, עושה עיגול, שמה בעמסה, וסוגרת אותו, תופרת את זה, אתם רואים? תפירה. פק, כמו דבק סופר גרום, מדבקה, קצת מים, לקחת מברז, מרטיבה אותו, מגלגלת, שלא ייפתח. אם הוא נפתח, מתפוסס, זה לא טוב. אסור שיתפוסס. מגלגלת אותו ככה, אתם רואים? גול, ושמה במרק, אבל תסתכלי, שזה רותח. צריך שהוא ירתח. שמים, לא לזרוק מלמעלה, הכל ישברץ פה, הכל יתקלקל ויתלחלח. וואי, אני אמרתי לא לזרוק. טוב, אחר כך עושים עוד אחד. וזה אוכלים. עכשיו תדעו לכם, זה עושה יציאות לא כל כך טובות. למה? זה עושה קיבה קצת בעייתית. אז כדאי אחרי שאוכלים את זה לשתות מיץ משהו, איך קוראים לו? שכחתי. איך קוראים למיץ הזה? תפוז. לא, שעושה שירותים טוב. אני מרגישה שאת מצלמת לי את האף. רואים אותי? רואים. אני אפטר אותך. לא שומעים. טוב, תראה, מגלגלים.
יופי? שמים. יש כאלה אוהבים צורה כזאתי. רגע. אפשר גם כך. זה גם אופציה. טוב. איך התלבשתי למטבח? יפה לי? יפה לי? זה שומר עליי שאני לא אתלכלך בפיג'מה. ולי. יפה לי. יופי. יופי. עכשיו עוד פעם עיגול. זהו, את יכולה לסגור. אנחנו הבנתם איך עושים? אחר כך נראה לכם איך אוכלים את זה. בתיאבון.